רבותיי, אני מצלם עכשיו את תום אוכל. גברת רבותיי, גברת רבותיי. מה? גברת רבותיי? כן. זה שטויות האלה. זה קשקוש הזה. אתה התחרפנת לגמרי. גברת רבותיי? זה קשקוש הזה, באמת. זה שטויות האלה. גברת רבותיי. מה? זה שטויות האלה. גברת רבותיי. זה קשקוש הזה, באמת. גברת רבותיי. גברת רבותיי? זה קשקוש הזה, אתה התחרפנת? מה קרה לך? מה קרה לך, דוד? גברת רבותיי. מה? מה זה הקשקוש הזה? מה קרה לך? מה פתאום? אומרים גבירותיי! מה? אומרים גבירותיי! גברת רבותיי. זה הקשקוש הזה, באמת. זה כבר. גברת רבותיי. זה הקשקוש הזה, אתה התחרפנת לגמרי. גברת רבותיי. יאללה, תגיד שלום. זהו. שלום. אתה רוצה להגיד שלום למצלמה? גברת רבותיי. אתה רוצה להגיד שלום למצלמה?